המשטר בסין מאיים להחרים את שירותי תקשורת האינטרנט כדוגמת הסקייפ. משרד התעשייה והמידע הודיע באתר משרדו כי יחפש אתרי תקשורת בלתי חוקיים באינטרנט. הרשויות הסיניות אמרו שרק חברות בבעלות המדינה, טלקום סין, יוניקום סין וסין מובייל, יורשו להפעיל שירות קול דרך האינטרנט, ואנשים יוכלו לתקשר באמצעות המחשבים שלהם. בהודעה לא צוין שם של חברה מסוימת, הם מחפשים מטרי תקשורת לא חוקיים באינטרנט כדי להכין חומר לתביעות משפטיות. סקייפ שבסיסה בלוקסמבורג היא אחת החברות שמציעות שירות קולי זול באמצעות האינטרנט. אם חברת סקייפ תוחרם על ידי סין, זה יגרום לצמצום הנתח שלה באחד השווקים הגדולים ביותר בעולם, וזה יכול לרכך את התלהבות המשקיעים בסקייפ בשנת 2011. בסין יש 450 מיליון משתמשי אינטרנט וסקייפ שימשה לעיתים קרובות לתקשורת חופשית של אקטיביסטים סינים עם העולם שמחוץ לסין